תבואו לימי עיון, זה כיף. להתחלה. ברוכים הבאים ליום עיון לסקטור קלינאיות תקשורת בחברת טיפולי. יום שמתחיל בהרצאה מרתקת של עדנה אתרוג על תקשורת דרך משחקים בשיטת CTG. אחרי זה יוצאים להפסקת צהריים וקפה, אבל זאת בעיקר הזדמנות לפגוש קולגות וחברים שלא ראינו הרבה מאוד זמן. אחרי עדכונים, התייעצויות וגם קצת ממש טיפה רכילות, ההכנות לארוחה המרכזית של היום מתחילות וההפקה של היום הזה נכנסת לשיאה. בזמן ההפסקה המטפלים והמטפלות שלנו זוכים קצת להכיר אחד את השני, אבל בעיקר לקחת אוויר לפני סשן הרצאות נוסף. לקראת סוף היום אנחנו כבר מתארגנים עם כל הספרים וההקדשות למטפלים ולמטפלות היקרים שלנו, על כך שהגיעו ליום הכשרה חשוב וחיוני שישמש אותם לאורך כל הדרך. זה היה יום העיון שלנו, נתראה במפגש הבא. אני נועה מרוש, אני עובדת בגני תקשורת וחברת טיפולי. וההרצאה הייתה מאוד מעניינת. כיף ככה להחכים וללמוד דברים חדשים.